טוב, שלום לכולם. אחרי יום שמעתי חלק מהדברים שנאמרו פה, ואני אומר, מה יש לי להוסיף? אז אני בבחינת, לא באתי לחדש דבר, אלא להזכיר נשכחות או למקד בנקודה שלדעתי שייכת לכל אחד ואחד. הכותרת היא התמכרויות, אבל זה לא זה. לדעת מה זה התמכרות, אני לא יודע מי זה, מה שמו, זה שדיבר לפניי, דיבר אלכוהוליסט, יש עוד וריאציה. הוא הלך לפסיכולוג, אתה ממשיך לשתות? כן. מה הוא עזר לך? אני יודע למה. אבל אני מקווה בעזרת השם, בזמן שעומד לרשותי, לרשותנו, נצליח לעשות משהו. אבל אני רוצה להתחיל במשחק. אני יודע שהשעה הזו, אחר הצהריים, אחרי ארוחת צהריים, ליד המלך, והמקום, למרצים זה טוב, שעת נמנום כזו, אז מי שמחוצה, אין לי בעיה עם זה, בכיף. טוב, המשחק הוא פשוט, יש לי פה טור של מספרים. אני חושף מספר, ואני מבקש מאלה שמכירים את זה ויש פה, לא להשתתף, לא לקלקל את המשחק. אני חושף מספר, וכולם ביחד, אומרים את המספר, חושף מספר נוסף, מצרפים אותו למספר הקודם, אומרים את התוצאה, עד התוצאה הסופית. האם אני מובן? כן, טוב, נראה. כולם ביחד. כמה? מי אמר 5,000? זה לא 5,000. 4,100. איך הגענו ל-5,000? זה לא משחק. זה אמיתי. לזה קוראים קיבעון מחשבתי. יש הרבה וריאציות איך להתמודד עם קיבעון מחשבתי. ולמה זה נוגע לנו? כשאנחנו מדברים על אחד הנושאים אולי החשוב ביותר, כן? הילדים שלנו. ובתחום שאני עוסק בו, טיפול ומניעה. ככה זה מוגדר, אבל זה הרבה יותר מזה. ואני נפגש עם עשרות אלפים, בתקופה שעבדתי ברטורנו הרבה יותר, אפשר להגיד, ב-16 שנה שעבדתי שם, יצאתי לגמלאות ולכן אני יכול להיות פה. פגשתי מעל 140 אלף בני נוער מכל החוגים, מכל שכבות האוכלוסייה בארץ, בסדנאות, בשיחות, מעל 140 אלף. ובשנים האחרונות, שזכיתי למלא את השליחות בציבור החרדי, יש תופעה שכולנו מכירים אותה, קוראים לזה נוער נושר. שמעתם? שמעתם פעם מהמושג הזה נוער נושר? אני עוד לא ראיתי ילד שנושר. ראיתי עלים נושרים בסתיו, היה לי פעם שיער, שיער נושר, נוער נושר. ומקימים ישיבות לנוער נושרים, וישיבות לנושרים, מין ישיבות של נושרים ועוד. יגדיל תורה ויאדיר. זה, ואני פוגש את הילדים האלה במקומות שונים.
בכל יישוב יש את הפינה ששם הרעים, כן, שאומרים, אתה לשם לא הולך. מזהירים את הילד, אתה לשם לא הולך. כי מי נמצא שם? הילדים שלנו. אני נפגש פעם בשבועיים בתל אביב, פעם שלושה שבועות, ליל שישי, ממעל ממש, יש שם בית חב"ד, ממעל ממש, מדהים. וליד זה יש גן, ששם מסתובבים בני נוער, הומלסים, ילדים מומללים. מזמינים אותם והם באים, עשרות. ואחד הדברים, זה מקום במקום, בעיר הכי, אפשר להגיד, לא חלילה, איך אני אתבטא, במקום הכי נמוך, זה המקום הכי נמוך במקום הכי נמוך. וילדים מומללים והם באים. מה מביא אותם? אז נכון, מכינים על האש, וזה, אוכל זה שם דבר חשוב. ילדים מומללים. מוכשרים, טובים, בנים, בנות, מעל 60% מהם, אני לא בדקתי, לא עשיתי מחקר, מבתים דתיים וחרדים. ואם מישהו יודע מה זה גן מאיר בתל אביב, זה פחד לחשוב שהילד הזה שנמצא שם, יש הורים בבית שהרימו ידיים, ויתרו עליו. ומה אנחנו עושים איתם? אז הצוות שיוצא לגן, לרחוב, לאסוף אותם, אומר, אנחנו מזמינים אותך למקום, יש שם אוכל, יפה, ועוד משהו. מקשיבים לך. מה, אני יכול לדבר? כן. אני יכול להגיד מה שאני רוצה? ודאי. והם באים לדבר, מ-10 בלילה, לפעמים עד 2, 3 לפנות בוקר. מה זה אומר לנו? ואני שואל עוד שאלות, הרבה שאלות יש לי. האם זה הכרח שכל שנה מערכת החינוך שלנו ואנחנו כמשפחות מאבדים עשרות, מאות ואלפי ילדים? זאת מציאות. מה שמדאיג אותי יותר זה הילדים שנמצאים בתוך המסגרות או בתוך הישיבות, בתוך סמינרים או איפה שיהיה, אבל הם לא שם. הם לא שם. כלומר, יש פה תופעה שאנחנו בצורה מקובעת אומרים, זה המצב. האם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לתת לתופעה הזו להתפתח ולהתפתח ולהתפתח? ונלחמים בתופעה, אני יודע. אני נזכר לפני שנים, עשרות שנים, שימשתי כרכז יחידה לקידום נוער בצפון, וגרתי אז בחצור הגלילית, והייתה שם תוכנית שיקום שכונות, וזה, רפול אז הקים את תוכנית מקם, נערי רפול, והייתה תוכנית הזדמנות שנייה. אני זוכר פגישה באחד המקלטים עם הרמטכ"ל, רפול, הוא היה מגיע מדי פעם, ודיברו על הזדמנות שנייה, אני אמרתי, סליחה, כבוד הרמטכ"ל, למה קוראים לזה הזדמנות שנייה? אני חי עם הילדים האלה, הם בחורים, צה"ל, תוכניות, השקיעו הון. אז הוא אומר, מה זאת אומרת, הזדמנות שנייה? לא, אני אומר לו, לא. לא הייתה להם הזדמנות ראשונה. לילדים האלה לא הייתה הזדמנות ראשונה. הוא קלט את זה מיד, והוא אמר, נכון, קיבלתי את זה, והוא, פקודת הרמטכ"ל, לא להשתמש יותר בביטוי, הזדמנות שנייה. כי הזדמנות שנייה זה אומר, בדיעבד אנחנו צריכים לעשות משהו, לא. כי אם נכיר מה עובר על הילדים האלה, שהם מוצאים את עצמם במקומות שלא הם, לא ההורים, לא המורים, אף אחד לא רוצה שהם יהיו שם, ודאי לא הם. וזה מביא אותם להתנהגויות אלימות, עברייניות, שימוש בסמים. איך בן אדם נמצא במקום שהוא לא רוצה להיות שם? הוא סובל שם. מספרים על אלכוהוליסט.
הכניס אותי לאווירה של בדיחות אלכוהוליסטים. היה איזה אלכוהוליסט אחד בעיירה, היה הולך לחברים שלו שם בבית מרזח, שותים, שותים. אשתו החליט היום אחד, די, נמאס לי. טוב, היא הולכת אליו באמצע הלילה, צועקת עליו, אתה לא מתבייש, במקום לעבוד, הילדים בוכים בבית, מה אתה עושה פה משתולל? תרגי, תרגי, מה? לא, תבוא הביתה. ואני אבוא הביתה, אבל לפני כן, רק תתאמי ממה שאני שותה פה. ומיד אתה בא הביתה? כן. טוב. לוקחת מוזג לכוסית, תואמת, מה זה הדבר הזה? אז הוא אומר לה, מה את חושבת? אני מלקק פה דבש. עכשיו, אנחנו נצא, נראה מה בעצם התופעה הזו שקוראים לזה התמכרות. אז אחד הדברים שאנחנו צריכים לדעת, ובזמן הקצר אני מקווה באמת להעביר את המסר, ההתמכרות היא לא בעיה. ההתמכרות היא לא בעיה. כי אם אנחנו נראה מה קורה לכולנו, כולנו יש שלושה גדרים. אחד, שימוש, איך מגיעים להתמכרות, כן? הדבר הראשון, שימוש. יש פה מישהו שלא משתמש באלכוהול? אז לכל אחד יש את השימוש שלו. כל אחד משתמש בסמים. סמי רפואה. סמים. כל אחד מהמר, לא כולם, אבל קונים פה ושם פייס, אבל אני בטוח שפה באולם אין אחד שמכור להימורים, שזה אסון, אחד האסונות הגדולים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את נתן לנו את העולם הזה למלא בו את השליחות, לברר ניצוצות. אנחנו אוכלים, שותים, נהנים, עושים כל דבר, אבל צריך לעשות את זה בקדושה, כמו יהודי. לפעמים אנחנו חורגים מהנורמה, ואז השימוש, מה גורם לנו לחרוג מהנורמה? יש לנו יצר הרע. יצר הרע מפתה אותנו, הוא משתמש בכלי שנקרא פיתוי. הוא מפתה אותנו, הוא יודע לעשות את זה, הוא ערמומי, הוא חזק, הוא יודע לעבוד עלינו. מה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להתמודד עם מול הפיתוי הזה, מול היצר הרע? בחירה. בחירה. הוא בחר אותה בחיים. יש לך תאווה? תאזן, מה כן, מה לא, התקפיה, קדש עצמך במותר לך. יש דרך שיכולה להתמודד, כי יש לנו בחירה. יש אנשים, ועד מעט נראה מה מביא אותם לזה, שמביא אותם למצב של תלות. לא שימוש רגיל ולא התמכרות. כי התלות, למשל, יש פה מישהו שמכור לקפה? חבר'ה, תענו מהר כי אין לי הרבה זמן. מי מכור לקפה? מי מרגיש? או, יפה. מכור לקפה. איך אתה יודע שאתה מכור לקפה? כי אתה שותה הרבה קפה. אתה קם בבוקר עם סיגריה? בלי, אבל קפה. אתה לא מתחיל את היום עם קפה, מה קורה לך? איך עשית ככה? כואב הראש. עכשיו אני אשאל אותך, איך אתה מגדיר את עצמך מכור? אולי לא, אבל אני אשאל אותך שאלה, בוא נראה אם אתה מכור או לא. אתה שם עכשיו, אתה קם בבוקר כמובן, פותח את הארון, אתה רגיל לקפה, טסטר צ'וייז, האדום הזה, כן, המגורן, ואין, ריק.
ואתמול הזכרת לאשתך. הקפה, הקפה הולך להיגמר. והיא שתתה את הכפית האחרונה. מה תעשה? אתה לא יודע. עכשיו, אתה רואה אצל השכן, חלום פתוח, הם כבר לא בבית, וכל מה שאתה צריך לעשות, לצאת החוצה, חלום פתוח על המדף, זה מחייך אליך ככה. תושיט את היד ותיקח. למה? אני אגיד לך למה. כי אתה לא מכור. יש פה תלות. אתה לא תוותר על הערך שלא תגנוב. נכון, זה לא גניבה, אני אגיד לו אחר כך, אבל יש מערכת ערכים. אז עדיין אנחנו אומרים, יצר הרע, כן? אבל במקום פיתוי, נכנס פה משהו שנקרא ריצוי. משהו פנימי לרצות. לא ניכנס עכשיו, זה בטיפול אפשר לדעת, אבל לא צריך טיפול. עדיין יש לנו בחירה. יש בחירה, נכון? מכאן מתפתחת חוויה אחרת שנקראת התמכרות. האם ההתמכרות זה יצר הרע? מה? לא. יש טעות בלחשוב שההתמכרות היא יצר הרע, איך קוראים לזה, פורטה, גדול, חזק. לא. זה חתוך, כי הטיפול פה, מה אומר, מה אנחנו אומרים? פגע בך מנובל זה, משכהו לבית המדרש, המאור שבה מחזירו למוטב, מוח שליט על הלב, יפה, מוח שליט על הלב. ההתמכרות היא לא יצר הרע. ההתמכרות היא, וזה המסר שאני רוצה בשלב הזה, ההתמכרות היא מחלה. היא מחלה. והמקור למחלה זה, זה יותר משחק מילים, אבל יש בזה משמעות עמוקה. פיצוי. לא פיתוי ולא ריצוי. פיצוי. ופה צריך טיפול. כלומר, שלושת הגדרים האלה של שימוש, שימוש, תלות ומחלה והתמכרות, הם שלושה גדרים נפרדים. לפעמים יש בלבול בין זה לזה, או בין... יש בלבול, אז צריך ללכת לאיש מקצוע, ובדרך כלל גם ההבחנה יכולה להיות אדם מתנהג בהתנהגות מסוימת, לא טוב, לא נכונה, אבל הוא רגיל לזה, ואשתו מתחננת אליו ומבקשת ממנו, אל תישאר לקידוש בשבת. עברתי את זה הרבה. והוא מבטיח לה, השבת? לא. מה מביא אותו לגרום לכך שאשתו בשבת תשב בבית ותבכה? מה? כי הוא לא רוצה את זה. הוא רוצה שלום בית, כמו שהרב ערד הדהים אותנו באמירות שלו, ברעיונות. הוא רוצה בית חסידי, בית שמח, ובית שמח, בית לא שמח, לא יכול להיות בית יהודי וחסידי. והוא עושה הכל ומחבל בעצמו. כלומר, יש פה צורך, אדם שמבטר על מערכת, אנחנו מדברים עכשיו על מערכת ערכים, מה קורה עם אנשים שהורסים את החיים שלהם לחלוטין, בכל תחומי החיים, כלכלית, אני מכיר יהודי שזכה ב6 מיליון שקל בלוטו. ואני התחננתי אליו, בוא לרטון או בוא לטיפול עוד לפני כן. עוד לפני שהוא זכה. אני? אני מכור, אני רע לך. האדם הזה הגיע התרסקות, לא משפחה, לא חברים, לא כסף, חובות.
אחרי שהוא זכה. שנתיים, שלוש אחרי שהוא זכה, הוא היה חייב 7 מיליון. כי הוא לא, זה לא אחד שלא יודע לנהל חשבון, כלכלת בית. הוא חולה. השימוש שלו הוא לא אלכוהול, גם אלכוהול היה שם. סמים גם היה, אבל בעיקר ההימורים. אנשים לוקחים סיכונים שהם יודעים, אני אצא מפה בשן ועין והוא הולך על זה. אני עוד לא ראיתי נרקומן אחד או אלכוהוליסט אחד שנהנה מהאלכוהול או מהנרקוטיקה. לא נהנה מזה. יש פה משהו אחר לגמרי. משהו אחר. אבל המשהו אחר אני רוצה לשים את הדגש, ומה שחשוב לנו זה איך המחלה הזו מתפתחת. על מה היא יושבת. כי היא יושבת, זה לא איזה וירוס שיש באוויר ואחד, נגיף. תפס את זה ואתה חולה. לא. זה מתפתח. אם אנחנו נבין כהורים, כמחנכים, את ההתפתחות של המחלה הזו, אנחנו נוכל לזהות את הילד בשלבים מוקדמים עם פוטנציאל התמכרותי, ובכלל לזהות את הצרכים הרגשיים של הילדים. כשאנחנו אומרים פיצוי, אני רוצה להניח הנחה בסיסית של טיפול. הבעיה האמיתית היא לא השימוש. הבעיה האמיתית היא הפיצוי שהשימוש נותן. כלומר, הבעיה האמיתית היא הכאב, הכאב הפנימי. הזמינו אותי ברמת אביב ג' לפני כמה שנים לבית ספר חילוני. הם היו אצלי ברטורנו ביום עיון, כיתות י' י' ב', והמנהלת אמרה לי, הם 80% מהם משתמשים, לא מכורים, משתמשים באלכוהול. היא לא יודעת, בינתיים, עד היא לא ידעה על דברים אחרים. טוב, אז עכשיו תבוא לדבר עם ההורים. אמרתי, בסדר. היא התקשרה אליי, הזמנתי, קבענו מועד, באולם, יפה. שלחה, לפני שהיא שלחת הזמנות להורים, היא שואלת אותי בטלפון, מה לכתוב בהזמנה? אמרתי, חשבתי, יש לי רעיון. ההתמכרות על פי החסידות והקבלה. וואו, מאוד מזמין, נכון? אמרתי, מי? רמת אביב ג' זה מקום. התמכרות? מה לי ולזה? כי מנגנון ההכחשה שעובד אצלנו, אצל כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו שיושב פה, יש לו את מנגנון ההכחשה. וחבל שאני לא יכול להעריך על זה, אבל תחשבו על זה. את שם? מה? ואז עלה לי רעיון. הכותרת, אמרתי לה, ההזמנה, נושא הסדנה, מה חסר לילד שיש לו הכל? חשבתי, מה מאפיין את הילדים האלה? יש להם הכל. אפילו שני בתים, רוב הילדים שם חיים עם הורים גרושים. בגיל 17.5 הוא מגיע עם האוטו לבית ספר תיכון. דמי כיס זה כרטיס אשראי לא מוגבל. רובם, לא כולם, אבל רובם ככה, ככה חיים. וילדים מומללים, אז מה חסר להם? וזה אחד הדברים שאני שואל, ואיך אני יודע מה חסר לילד שיש לו הכל? איך אני יודע? דרך אגב, אותו ערב היה הרבה יותר מה חסר להורים שיש להם הכל. כי בשנים שאני עם הילדים הנפלאים האלה, אני למדתי אחד הדברים הכי חשובים שעוזר לי בחיים האישיים, הזוגיים, וההוריים והסביים וכל מה שאתם רוצים. וזה להקשיב. להקשיב לילדים. לפני 17 שנים
כשעבדתי ברטורנו, החלטתי שאני מגשים חלום. חלום שהיה לי עוד לפני 51 שנים. זכיתי שהרב אלכסנדר בן נון, אם מישהו זוכר, מכיר, שמע את השם הזה, הגיע פה לישיבה, פה. למדתי אז בישיבה, ואמר לי, ברשת צריך מורים, אתה אחד האנשים שהרב ביקש שאתה תבוא, הציע שאתה תבוא. אמרתי, אני מורה, הייתי ב-18.5. אני לא יודע מה זה, אז הוא אומר, אני אלמד אותך מתודיקה. שאלתי אותו, מה זה? טוב, הוא אימץ אותי, באתי אליו לרעננה, יהודי יקר. זאת אומרת, 51 שנים אני בתוך מערכת החינוך. לפני כן, עוד איזה 10 או 12 שנה, אני בתוך מערכת החינוך פה בכפר חב"ד, בחיידר, אבל על זה אני לא רוצה לדבר עכשיו. בזמנו, מי היה מלמד? מי שלא יסתדר עם פרנסה, תהיה מלמד. בסדר. בסדר? אוהבים אותך. עכשיו, במשך השנים, הייתה תקופה קצרה שניהלתי בית ספר ברשת, עזבתי את מערכת החינוך הפורמלית, הייתי אחד מה שנקרא חוסר סיפוק מתמיד, כן? אני בא, אני אומר, אוקיי, שיין, הבנתי, אני עובר הלאה. אז מערכת החינוך הפורמלית, אני גם לא הסתדרתי. להיכנס לחדר סגור ושמונה שעות, לסבול יחד עם הילדים, לא היה בשבילי. אבל עזבתי את מערכת החינוך הפורמלית, עברתי ליחידה לקידום נוער, וברוך השם. במפגש עם הילדים האלה, מי הם הילדים שאותם אנחנו פוגשים? להקים בית ספר. אתה רואה, אני עם הפרעות קשב וריכוז, שאף פעם לא טופל. אני ADHD שלא טופל. אבל כשהייתי תלמיד פה בתלמוד תורה, בחיידר, אמרו, זה לא, לא ידעו מה זה ADHD, פרא אדם, הוויל דחי הזה. אני פוגש את הילדים בשלב הזה, פה. כי הם עלו על מסלול של התרסקות. וחלק מהם, מעטים מאוד, מגיעים לטיפול. אם ניקח כמה בני נוער מטופלים ברטורנו, אולי 1% ממאות אלפים צריכים את זה, מאות אלפים מכורים. אז יש לנו 60, 70, מיטות רווחה, הורים, זה יקר מאוד גם. אבל אחד הדברים, הקושי להביא ילד, להוציא אותו מהבוץ, מהתינופת שהוא נמצא, מהמקום הכי גרוע, אפילו מהכלא. עזוב, אני לא הולך, לא... זה מדהים. מה יש לך שם? מה זה מה יש לי? סבבה. תפסים. איך אני יודע מה הביא אותו להתרסקות? כי מה זה טיפול? מה אנחנו עושים בטיפול? מה הכלי? היום הרב ערד דיבר על הכלי, כן? מה הכלי שאנחנו משתמשים בטיפול? הקשבה ודיבור. הילד מדבר. ולמה הוא מדבר? שיש מי שמקשיב. ולהביא אותו למצב שהוא ידבר, זה אחד לעבור מחסומים מאוד קשים. כי הוא לא נותן בנו אמון. הוא לא נותן בנו אמון. לפני שבועיים, ממעל ממש, בחור נראה זוועה, כן? לא רוצה להיכנס לתיאורים. ישב, לקח גיטרה,
והתחיל לנגן. מה הוא ניגן? כוח סויף. איך? כוח סויף. אתה? הוא אומר, אני לא יודע, אני כבר שנים לא בבית, ועכשיו אחרי השיחה פה, אחרי הדיבור וזה, והוא התחיל לדבר. כי הקשר בינינו לא היה, אני מטפל, אתה מטופל, בוא תדבר. אני הרבה שלך, בוא ספר לי מה כואב לך. אני אבא שלך, אני צריך לדעת מה כואב לך, נכון? כי אני אבא שלך. במקרה הטוב הוא ימרח אותנו משהו. כי רוב ההורים מותר לחלוק על כל מה שאני אומר. אבל אני אומר שרוב ההורים לא מכירים את הילדים שלהם. רוב המחלמדים, המחנכים, לא מכירים את התלמידים. לא. לא מכירים את העולם הפנימי, את הקשיים שלהם, את הכאב שלהם. ועוד מעט נראה, איך, לאן כאב מביא בן אדם? איך אני יודע? הוא מדבר. על מה הוא מדבר? איפה התחיל התהליך הזה? משפחה, בית ספר, חברה. כאן מתחיל המסלול. כי כשאני אומר, רוב ההורים לא מכירים את הילדים, זה אומר, רגע, אני לא מכיר את הילד שלי. אתם יודעים מתי זה בא? עשיתי עכשיו, אתמול בלילה סיימתי סדנה, זה לא סדנה, זה חלום שאני מקשים. בית ספר להורים. יש דבר כזה. והילדים יודעים שההורים באים לבית הספר, לא במתנס, לבית הספר אחר הצהריים, ולומדים מה? איך להיות הורים יותר טובים. פשוט מאוד. כי אם אנחנו לא נדע מה הילדים של, מה חסר לילד שיש לו הכל, ולרוב הילדים שלנו יש הכל, אנחנו חוטאים להם ולנו. ועוד מעט נראה מה הם צריכים. ואם הם לא מקבלים, לאן זה מביא אותם? כי אחד התחומים הכי חשובים באישיות שלנו, זה לא לדעתי הכי חשוב, זה לא הידע המויכין. וידע איתו היום והשבוע יזו לבובכו. השבת הלב, הרגשות. והחלק הכי מוזנח, הכי מוזנח. ופה הפסיכולוג, דיבר על זה. יש פה מישהו שיודע לכעוס? בואו נראה. יש פה בקהל מישהו שיודע לכעוס? עכשיו, אתה יודע לכעוס? יפה, אז אני אגיד לכם, לא הבנתם את השאלה? אני לא שאלתי אם יש פה מישהו שכועס, ודאי. אבל יש פה מישהו שיודע לנהל כעס, לנהל רגש, לנהל תאווה, לנהל סקרנות. אנחנו רוצים שהילדים שלנו יעשו שינויים, יקומו בזמן, ת-ת-ת-ת-ת-ת. התוכנית של 12 צעדים וכו', היא תוכנית של שינוי. תהליך שינוי מתמיד, שינוי התנהגותי, שינוי בתודעה. ואנחנו אומרים לילד, לא, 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 זה בסדר. מה בסדר? כלומר, הילדים שלנו גדלים בעולם לא ברור. הזכירו פה היום גבולות. יש ילדים שאין להם גבולות? לא. חבר'ה, זה לא 5,000. זה קיבעון. להגיד שיש ילדים שאין להם גבולות. בסמינרים למורים, אם זה מכון למורים של החינוך החרדי ועוד ועוד, אני כותב על הלוח משפט, ואני אומר מי בעד, מי מסכים, מי לא מסכים. אין ילד שנכשל בבית ספר.
בתי ספר נכשלים עם ילדים. וואו, איך אתה אומר דבר כזה על מערכת החינוך החרדית, טה-טה-טה-טה. נכנסים לעומק, מבינים שזה כך. ילד לא נכשל. ואת זה הם לומדים חצי שנה, איך להכיר את הילדים. איך ליצור קשר שילד שקשה לו, ומאחר לבית הספר, וחוטף עונש, אני עושה לו את העוול הכי גדול. כי אני לא יודע מה קורה אצלו בבית. אני לא יודע מה קורה בנשמה שלו. אני לא מכיר אותו. הגיע אליי בחור, שסילקו אותו מהישיבה. מצאו אצלו משהו לא צנוע. בסדר. ואני יושב עם הילד, מישיבה שלנו דרך אגב, זה היה מחב"ד. יושב עם הבחור, ילד בן 15.5. כל יום רץ למקווה, לומד, שומר על סדרים, וזה. הוא ילד, תומים קטן, מתוק. מה? לאן? לאן? מה זה להעיף אותו? מה זה? עפיפוני תעבירה. מה זה להעיף? עוד לא קושרים חוט לעפיפונים האלה, מעיפים בלי חוט. ולאן אתה מעיף אותו? ישבתי עם הילד, הוא סיפר לי את כל הקשיים שלו. ואני מתקשר למשגיח, ואני מבקש ממנו פגישה, בקשר לילד הזה. אני אלווה אותו בתהליך וזה. הוא ילד נורמלי, תבינו. אבל מה קרה? תפסו אותו. וטוב שתפסו אותו. כי יצא מזה דבר מצוין. טוב, המשגיח חותך, אל תדבר איתי עליו, אני לא... את השם שמעתי, אבל לא מכיר אותו. אמרתי לו, אדוני, אני אקח את הילד הזה לישיבה תיכונית, כי אני לא ארשה שילד כזה יצא לרחוב. הוא טרף קל לדברים איומים. אין מקום, בחב"ד לא יקבלו אותו, אם העיפו אותו מזה, עכשיו אנחנו מתמודדים גם עם תופעה מטורפת, שהעיפו בחור על, אנחנו יודעים, על כלום. לא משנה. הוא מתעקש ואני מתעקש. ואני אומר לילד הזה, אני לא אוותר עליך. מה? באמת? כן. אני לא אוותר עליך. אז אני קובע פגישה עם המשגיח, והוא מסכים להיפגש איתי כי הבטחתי לו שאני לא אדבר על הילד הזה. אבל אני מתחנן, תפגוש אותי, לא על הילד הזה. טוב, נכנסתי לחדר, אני שואל אותו, אפשר לסגור את הדלת? מסתכל. טוב, לסגור. אני מתיישב, אני שואל אותו, בן כמה אתה? 36. טוב, אני לא מדבר על הילד, אני מדבר עליו. איפה למדת? אומר לי, איפה למד? בסדר. ואז אני קם ונותן מכה על השולחן. תגיד לי את האמת. לפני 20 שנה, למה לא העיפו אותך מהישיבה? זהו, ואני קם, אני עומד, ומתקדם לדלת. אתה, ועוד שאלה, אתה לא מכיר את הבחור. אז הוא אומר לי, אתה יודע מה? הוא קרא לי, הוא היה חיוור, חוצפה למשגיח ככה לדבר. אז הוא אומר לי, מה אני צריך לעשות? תגיד לי מה לעשות. אמרתי לו, אני אגיד לך שיחה שלי עם הילד הזה. מה? הוא ילד נורמלי, ואני שאלתי אותו, אם המשגיח או אחד המחנכים או מישהו פעם דיבר איתו על הקשיים ברוחניות שיש לו. הוא התחיל לבכות. הוא אומר, אני כל כך רוצה לדבר עם המשגיח, אבל אני לא יודע. המשגיח התחיל לרעוד כשסיפרתי לו את זה. הוא אומר, אני רוצה לדבר על הילד, אני לא יודע איך. אמרתי לו, עכשיו אתה מתקשר לילד, לאבא שידבר עם הילד, ואתה פוגש אותו לא בישיבה, במקום אחר, מקום נעים, ואתם מתחילים לדבר, הוא רוצה לדבר איתך. יותר לא שמעתי מהם. אני רק יודע שהילד הזה, סליחה, המשיך בישיבה.
דברים, ואני רוצה להגיד לכם, זה יום, מעשה של יום יום. איך אנחנו מדברים? מה אנחנו יודעים על הילדים? שולחים את הילדים לישיבות, מה אנחנו יודעים? אני לא רוצה להיכנס עכשיו על פגיעות שהילדים עוברים, ועוד ועוד ועוד. זה תחום כואב מאוד. מה הפתרון? אני לא בא לפה עם הבעיות. שמריהו יבוא, הוא ידבר על הבעיות של זה. לא, הבעיות הן לא אצלי. אני בא עם פתרונות. וברוך השם, פתרונות שעובדים. אז בואו ניקח את זה. חברה, ברוב הישיבות שלנו היום, אני לוקח דוגמאות קטנות, אבל מאוד מהותיות. אין היום ישיבה שאין שם תועבה. אייפונים, שמייפונים, מסכים. לא כולם. יש בחורים שלא נוגעים. אבל זה חדר לישיבות. גם סמים, אבל היום הבא היא לא סמים, אלא ילדים שבקדושה. ילדים היום חשופים לכל מה שיש ברחוב. חלק יותר, חלק פחות. יש כאלה שלא נוגעים, אבל הוא יודע, זה משהו שאני לא אגע. אבל הוא יודע, הוא חשוף. אז מה הפתרון? לחסל, אם ניקח את זה בהקבלה לסמים, לחסל את כל סוחרי הסמים. מה? מלחמה בסמים. כמה פעמים דיברתי עם הרשות למלחמה בסמים, אני עובד איתם, אנשים נפלאים שם. אבל לפני שנים כבר אמרנו להם ברטונו, אל תלחמו בסמים. למה? כי הסמים הם לא הבעיה. הסמים הם התרופה. כי הבעיה היא הכאב. ילד לא יכול לחיות עם כאב. לא רק ילד, גם אדם מבוגר. עכשיו, כשאנחנו דיברנו על מחלה, כן, ההתמכרות היא מחלה, איזה סוג מחלה? אז לפני כ-80-90 שנה, בארצות הברית, אחד הפסיכולוגים הגדולים, קארל יונג, הגדיר את המחלה, מחלת ההתמכרות, לא מחלת נפש. הוא טיפל באלכוהוליסט 10 שנים ולא הצליח לגמול אותו, כי הוא היה בקיא במחלות נפש. ואז הוא אמר לו, לך אין מחלת נפש, לך יש מחלת רוחנית. שימו לב, מבט חדש על מחלת ההתמכרות. מחלת ההתמכרות היא לא מחלת נפש. יש אנשים שחולים בתחלואה כפולה, גם מחלת נפש, אפשר לטפל בזה, אבל צריך קודם לאזן תרופתית כדי לטפל במחלה רוחנית רגשית. ומה זה מחלה רוחנית? איך מתפתחת מחלה רוחנית? איפה היא מתפתחת? אצלנו בבית. אני עוד לא ראיתי מישהו שנולד והיולדת אמרה לאמא, איזה בן חמוד יש לך. וואו, תדעת, הוא יהיה נרקומן. לא. לא. המחלה הרגשית רוחנית מתפתחת במקומות כאלה שאנחנו אפילו לא יודעים. אם ניקח משפחה, ילד בן 15, גנב את האוטו של אבא, נכנס לעמוד, בלגן, הוא ברח עם החברים שלו, המשטרה באה, מצאו את הפלאפון של אחד מהם, עצרו אותו. טוב, אני בא לתחנה שם, זה היה ברחובות, וביקשתי מהחוקר שיחזיק אותו 24 שעות. שישב קצת. עכשיו, אני פגשתי את הילד הזה, ואני יודע מה עובר עליו. הוא לא מכור לסמים, עדיין הוא משתמש, עדיין אפילו לא בתלות, כי הילד הזה סובל. מה הוא סובל? ישבנו עם אבא ואמא, ואבא שואל אותו, תגיד לי, מה חסר לך? יש לך הכל. מה שאתה צריך, אני דואג לך. אז הוא אומר לו, אתה אבא הכי טוב. אני אסתכל על האמא, אמא, זה כאילו, היי, גם אני פה. גם את האמא הכי טובה. אבל הוא עשה להם בית ספר להורים, הוא אומר, אתה אבא הכי טוב, אתה אמא הכי טובה, אתם לא הורים. אבא אומר, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אני אסביר לך אחר כך. כי הילד הזה, משפחה מרובת ילדים, הוא אמר להם,
אני לא זוכר שבת, שולחן שבת אחד, שעבר בלי שרבתם. עכשיו, בכל המשפחה, יש עוד, במשפחה יש עוד ילדים, כל המשפחה לא טוב להם. כן? אבל מה מיוחד בילד הזה? יש כמה מאפיינים, היום לא נספיק לעבור על הכל, שני מאפיינים חשובים. אחד, אינטליגנציה גבוהה. מעל הממוצע, לא אני יודע מה, אבל ילד אינטליגנטי. מבין עניין, חכם. ורגישות גבוהה מאוד. אל תשתמשו בביטוי, בבקשה מכם, רגישות יתר. אין כזה דבר. מה זה יתר? מה זה ילד שגדל 1.80 מטר, ואנחנו רוצים שיהיה 1.80 מטר, הוא גדל 1.85 מטר, יש לו יתר? זהו, זה האישיות שלו. הוא רגיש. והוא רגיש יותר מאחים אחרים, מאחים ואחיות. הוא רואה אצל חברים, שולחן שבת, הם גרים באזור חרדי, שומעים, מה בבית? גיהנום. צעקות, מריבות. זה היה דבר אחד. עכשיו, מי צריך פה טיפול? מי צריך טיפול? הילד לא צריך טיפול. הילד צריך משהו שנקרא משפחה. מה זה משפחה? ממה מורכבת משפחה שנותנת מענה לצרכים הרגשיים של הילד? בואו ניקח את המושג, שמעתם פעם את המושג כבשה שחורה? הרבה כבשות שחורות מסתובבות בחיים שלנו, חלק אנחנו רואים, חלק לא. אני אקח את המילה כבשה, כבשה שחורה, ואולי נצבע אותה לוורוד, לאדום, כבוד. האם אנחנו יודעים לתת כבוד לילד? ילד נולד עם צרכים, ילד צריך כבוד. מה זה כבוד? מה זה כבוד? תראו שהמילה כבוד. חשבתם פעם? אני לא מפרש את זה, זה פירוש שקיים. כבוד זה מקום. אני מכבד אותך, זה אומר, אני מפנה מקום, ולך יש מקום אצלי. ואז, גם עם הפנים לפנים, אתה מפנה מקום, יש לי מקום אצלך. איזה מקום הילדים תופסים את זה? מה, ילד כבוד? זה לא, הוא לא צריך לקבל שישי. זה לא הכבוד שהוא צריך. מקום. ביטחון. ילד צריך ביטחון. מה נותן לילד ביטחון? ואם יהיה זמן נרחיב על זה, גבולות. ילד שגדל בבית, שלהורים, לנו, להורים, אין גבולות, הוא מייצר את הגבולות. בית ספר להורים שאתמול בלילה הסתיים ביישוב חריש, זה בית ספר שכלל הורים, תלמידים וצוות. מערכתי, שפה אחת, תפיסה אחת, ודרך אחת להכיר את הילדים. אנחנו רגילים, אנחנו מכניסים לילדים שלנו את המושג גבולות בצורה הכי מעוותת. אני יותר חזק ממך, אני אבא שלך, אני הרבה שלך, אתה... אני מפעיל פחד, מקווץ את העולם שלו, והילד לא יאחר. או הוא ימשיך לאחר, והוא יודע, הוא יקבל עונש, הוא יישאר בהפסקה. אז הוא מאחר, והמורה צועק עליו, הוא אומר, למה אתה צועק עליי? אני אשאר בהפסקה. זה אומר לחזק התנהגות שלילית. למה הילד מאחר? אולי בבית יש מצוקה כלכלית. אולי בבית אבא ואמא לא כל כך הורים. מה אנחנו יודעים? אנחנו רוצים שהילד יעשה שינוי. אחד הדברים בסדנאות לאנשי חינוך, בירושלים, במכון למורים עכשיו סיימו למגמת ייעוץ.
רבנים, אנשי חינוך ותיקים. ונתתי לכל אחד משימה שהוא, לא נתתי, הוא בחר משימה לעשות שינוי בשבוע. אחד למשל, קיבל על עצמו לא לקרוא המודיע בשירותים. כל בוקר. זה עלה לו, הוא צריך לדווח על זה בקבוצה. מה, אתם יודעים מה זה, לא לקרוא, בכלל לא לקרוא המודיע בבוקר. הוא יבוא לבית הכנסת, עם מה הוא יבוא? בלי נייס. אין לו גבולות, והוא רוצה שהילדים יתנהגו ככה, כי אני יותר חזק ממך. הילדים מכירים אותנו יותר טוב ממה שאנחנו מכירים אותם. הם יודעים איך לעבוד עלינו, והם עובדים עלינו. עכשיו בסדנה, בבית ספר להורים, קבוצה שלמה של 15 אמהות קיבלו על עצמם, זה התהליך שהם הציעו, בתהליך, נתתי להם עכשיו מה אתם מציעות, מרגע שהילדים באים הביתה, שימו לב, האמא, האבא עוד בעבודה, אבל כשהאבא מגיע, גם האבא, מחבים את הטלפון. אחת מארבע עד שמונה, עד שהילדים הולכים לישון, לא פותחים את הפלאפון. הייתה שם אחת ש... איך אומרים? נתתי לה... ויתרתי קצת. כל שעה עגולה, היא פותחת את הטלפון לעשר דקות. עכשיו, למה אכפת לי טלפון? לא. לא זה. אבל תראו לילדים שלכם יש גבולות. ילד שרואה שלהורים יש גבולות, הוא גם יאמץ לו את הגבולות שההורים יציגו בפניו, כי הוא סומך על ההורים. הוא לא מפחד מהם. ולדבר על הקשיים של שינוי, שינוי תודעה. כלומר, אם אנחנו רוצים לעצב עולם רגשי של ילד, אנחנו צריכים לראות מה אנחנו, איך אנחנו מכירים את עצמנו. האם אני אדם שיכול, אני אדם שמאז שנחשפתי לתוכנית הזו, אני אדם של שינויים, לא מקובע. ממש לא מקובע. ומחפש דרכים איך לשפר את הקשר עם עצמי, עם המשפחה שלי, פחות לקרב את הרחוקים, לקרב את הקרובים. כן, זה חשוב לי. ועם הילדים, עם הנכדים, כמו שהרב הרד אמר, אלה הכלים, אני רוצה ללכת לישון ולהסתכל לרבי בעיניים ולהגיד לו, תודה. תודה על השליחות, זהו. ולא תמיד אני... כי אלה החיים שלי היום. אם אנחנו נדע, גבולות ברורים שלנו. אני שואל אנשים פשוטים, תגידו, מתי נכנסת שבת? מתי נכנסת שבת? 7:15. אפשר להגיד, אמא, עוד לא, עוד איזה. לא, זה שבת. כי הילד גדל, זה קשיח, זה לא אוויר. אוויר, אני מתכוון, אי אפשר לעבור את זה. אם הילדים יודעים שבשמונה הולכים לישון בבית הזה, בשמונה הולכים לישון. אז בשמונה, צריך להתרגל, צריך להשקיע בזה, לשנות הרגלים של ילדים. בואו נראה איך אנחנו משנים הרגלים שלנו. אנחנו הולכים לישון בשעה קבועה, אנחנו קמים מתי שאנחנו באמת רוצים, פעם ככה, פעם ככה. גבולות גמישים. גבולות גמישים, הילד קובע את הגבולות. וילד שאין לו גבולות, אין לו ביטחון. כי גבולות זה משהו שמגן עליי. הייתה ילדה שחצתה קווים אדומים, פרצה גבולות, ואני אמרתי לה, את באמת, אפשר לסמוך עלייך, את בוגרת, ילדה בת 16 היא כבר, בסדר. עכשיו, הנחיתי את ההורים, אמרתי להם, תשמעו, אתם לא אומרים לה כלום. אם היא תשאל אתכם משהו,
תגידו לה, אנחנו קיבלנו הנחיה. את מהיום עושה מה שאת רוצה. טוב, היא באה עוד פעם לשאול, אני הולכת לחברה, טוב, מה שאת רוצה. אחרי 3 ימים, היא פתחה בצעקות על ההורים, תגידו, אתם לא מתביישים, מה זה? כי הילדים צריכים הגנה, ביטחון. מה זה אומר גבולות? אם אני נותן, מעמיד את הגבולות, הם ברורים אצלי ואני מעמיד אותם בצורה נכונה, זה הגנה על הילד. אכפת לי ממך, ולכן, עד כאן, אם אני מבטא לך, לא אכפת לך ממני. ואני שומע את זה יום יום. לאף אחד לא היה אכפת ממני. שייכות. שייכות. זה לא יצא כבשה, זה יצא כבש. והצלחה. והצלחה. חוויית הצלחה. הבית ספר שזכיתי להקים ברטורנו, על הקיר במשרד שלי הייתה כרזה, כאן לא מצליחים ללמוד. בתוך שנה, שנה וחצי, מוצאים תעודת בגרות. ילדים שבאים עם, עם תעודה, במקרה הטוב, תעודה אחת, תעודת לידה. ילדים ש... כאן לא מצליחים ללמוד, אז איך? כאן לומדים להצליח. ילדים עם חוויית כישלון מתמשכת, לא האמינו בהם, הדרך היא לתת, לבנות תוכנית, לא תוכנית לימודים, תוכנית הצלחה. אני מברך את הרב ילשנסקי, שאני לא נחשפתי מאוד עמוק לתכנים של חנוך לנער, אבל שם התחושה שלי, שם זאת הזדמנות ראשונה, לא שנייה. הלוואי ונזכה להיות מחוברים לעצמנו, להביא לילדים באמת את הצרכים שהם, להכיר אותם, את הצרכים שהם מביאים, ועם זה אנחנו נצא מהמיצר אל המרחב. תודה לכם.